ואנחנו עם המאזין הבא. הלו? שלום. וברכה. שלום. כן. מדבר מאזין תושב המרכז. כן, בבקשה. שתי נקודות, נלך מהקל לכבד. קודם כל מסתובבת איזה שמועה שראו אותך אוכל צהריים עם אריה מחולון, אחרי התוכנית שלך. בוודאי, שהתוכנית... לא אחרי כן. תוכנית אחת, אחרי כמה וכמה תוכניות. כן, פשוט שהתוכנית קצת מונוטונית, קצת רגועה, שזה קצת נדיר אצלך, אז מעלים אותו לשידור, ואז התוכנית מתעוררת לחיים. הבנתי, נו, אז מה יש לך, אתה בעד זה או נגד זה? אני שואל אם זה אולי זה מבוים, אנשים מתחילים לחשוב, אולי זה מבוים, אם אתה אוכל איתו אחר כך צהריים, זה פשוט נחמד, למה לא? תראה, אני 5 שנים ומעלה משדר כאן, ואף פעם אחת אני לא התערפתי במי שיעלה ומי שלא יעלה לשידור, אלא אם כן, באופן נדיר ביותר, אני מקיים רעיון עם מישהו, ואז זה ברור שזה מתואם ומתוכנן מראש. אז הסר דאגה מלבבך, וההאזנה לתוכנית הזאת היא למגינת ליבם של רבים אחרים, היא הגבוהה ביותר מכל תוכניות הרדיו האזורי בארץ. אז יהיה רגוע, בין אם התוכנית רגועה, בין אם התוכנית פחות רגועה, היא תמיד אבל מאוזנת, מואזנת מאוד. מאוזנת, כן. לא מאוזנת, אני לא מתיימר בכלל להיות מאוזן, אלא מואזן. בגלל שהיא לא מאוזנת ונוטה באופן ברור כל כך לכיוון הלאומי, לכן היא כל כך מואזנת. אמרתי, אבל לא אומרים מואזנת, אלא מואוזנת, מאזינים לה, עם חטף קמץ באלף. אני מקבל את התיקון. 100%. אחרי שצחקנו, אנחנו נעבור לחלק הרציני. כן. אני חושב שיש לך טעות כללית בקו ההסברה שלך. אבל תשמע אותי בבקשה בסבלנות, כי ברצון, מה שאני אגיד בהתחלה עלול להשית הרגש, אני חושב. בבקשה. אז בבקשה. תראה, כל, מדברים על הכיבוש, גם רוני, שהוא לפחות בן תרבות בשיחה שלו, עם כל זה שאני לא מסכים איתו, הוא טוען שיש כיבוש. אני טוען שרוני צודק, יש כיבוש. כל התהליך הציוני הוא תהליך של כיבוש. ארץ ישראל, אני יודע, אתה מראה, תמיד מצביע על מרק טוויין, אבל לא נכון, ארץ ישראל הייתה מיושבת ביישוב ערבי דליל, יש על זה היסטוריה כתובה, יש על זה ארכיאולוגיה. נכון, יישוב ערבי דליל, יישוב נכון. יישוב ערבי דליל, היו נכון, פה ערבים. נכון, אין ספק. בשלב מסוים, כאן הקולוניאליזם היהודי, המילה הזאת בהחלט מקובלת עליי, יהודים הקימו פה קולוניות מושבות. היהודים התנחלו בארץ לאורך כל התקופה הציונית, וגם לפניה, גם היישוב הישן עשה דברים חשובים מאוד, והוא עשה את זה בצורה של הכיבוש הזה, התנהל בצורה של קניית אדמות, רכישת אדמות, רעת יומקין וחנקין וכו'. אני רוצה רק להפריע לך במשפט. תראה, כשאתה אומר כיבוש, אתה מתכוון למשהו אחר לגמרי ממה שהאויב האדום מבפנים אומר כיבוש. כשהאויב האדום מבפנים אומר כיבוש, הוא אומר שאנחנו נטלנו אדמה מעם אחר. הערבים אף פעם לא היו בעלים ריבוניים של האדמה בארץ ישראל. זה ההבדל. כלומר, גם אני מסכים, הרי ברור לגמרי שבעקבות פעולת מלחמה שוחררה ירושלים. אנחנו אומרים שפעולת הכיבוש הזאת היא שחרור. ברור לגמרי שכיבוש קרקע על ידי הקמת יישוב, זה אפשר להשתמש בזה בשפה העברית במילה כיבוש, אבל זהו כיבוש במובן במרכאות החיובי של המילה, בעוד שהאויב האדום מבפנים משתמש במילה כיבוש בהיבט האנטישמי של המילה, כלומר אנחנו גוזלים אדמה לא לנו. זה ההבדל. מי שלא מאמין בציונות, שבעצם שורשה בתורה וברית בין הבתרים, יש לו בעיה קשה. נכון. צריך לדעתי ללכת מפה. אני לא מגרש אף יהודי מהארץ, גם אם הוא יהודי אדום ובוגד. אני לא מגרש אף יהודי. לא, אני אומר, במרצון צריכים להגר מפה. מי שלא מאמין בזכות שלנו על הארץ. עכשיו שאני מדבר על ארץ ישראל, הכוונה היא לא רק לשטחים שנמצאים כיום במריבה שהם לכאורה רק יהודה ושומרון. כל השטח של פלסטין, כמו שהפלסטינים קוראים לה, הוא שטח כבוש. במלחמת השחרור הייתה החלטת אום בכ"ט בנובמבר. נכון. 47, והיא קבעה גבולות, שזו החלטה בינלאומית, כמו שאנחנו נוהגים להגיד לנו, החלטה שלנו. ועל פי הגבולות הללו,
45... סליחה, אני אמשיך פשוט, תן לי בבקשה להמשיך בקו. בבקשה, בבקשה. פרצה מלחמה, הם פרצו לא אחורה, כבר היו נרצחים יהודים ראשונים, פרצו במלחמה, איבדנו 1% מהיישוב, 6,000 איש מתוך יישוב של 600,000 שהיו פה. נכון. מלחמה אכזרית מאוד, הם רצחו בברוטליות הרבה אזרחים וחיילים, הפסידו במלחמה, ותוך די המלחמה צה"ל כבש, והרחיק מהארץ המון המון ערבים. מה שאומרים הם ברחו זה לא תמיד נכון. הרבה פעמים הפלמ"ח הראה להם את הדרך. הפלמ"ח, בעיקר הגוף העיקרי שכבש וגירש הוא הפלמ"ח. מ-600,000 ערבים שהיו בגבולות הקו הירוק לפני מלחמת תש"ח, שהיא איננה מלחמת השחרור, מ-600,000 ערבים אלה, לפחות 500,000-550,000 ברחו ונענו לקריאתו של גנרל האס-אס, המופתי חאג' אמין אל-חוסייני, לצאת באופן זמני מהבתים ולחזור כמנצחים ולשחוט את כל היהודים. הרבה פעמים בחיפה למרבה הבושה, למשל בחיפה למרבה הבושה, הפרנסים האדומים התחננו בפני הערבים שישארו ולא יצאו מהעיר. תראה, עוד משהו, התחננו. סליחה, לגבי המילה אדומים, אתה תולה את כל השמאל הקיצוני רק במי ששורשיו בסטליניזם לניניזם, וגם על זה אני חולק עליך. אני אתן לך דוגמה של שני כהנים גדולים של השמאל הקיצוני, זה ישעיהו ליבוביץ' ואורי אבנרי. מה להם ולסמרטוט האדום? מה להם ולקומוניזם? מה להם ולסוציאליזם? יש היום השמאל, השמאל הקיצוני ברובו, אין לו קשר לקומוניזם בכלל. זה שמאל קיצוני בצורה אחרת, בלי קשר לקומוניזם. נכון שהראשונים היו הפקפה, אני יודע מי הם, היו באמת אנשים בוגדים שפלים במובן המילה. פלסטינר קומוניסטי שפרטאי. המפלגה הקומוניסטית הפלסטינאית שקרא לעצמה ביידיש משנאת העברית. דרך אגב, הם לקחו חלק בטרור הערבי ב-36-39, בזמן המרד הערבי. דרך אגב, הם נתנו חלק בטרור הערבי בתרפת, ברזילאי ואברבוך, לפי המודיעין הבריטי, תכננו יחד עם חאג' אמין אל-חוסייני את הטבח בחברון. כן, נכון. הם מוקצים מחמת מיאוס גם בעיני השמאל המתון, תנועת העבודה וכו', גם בספרות זה מופיע. אבל השמאל היום של היום ברובו, השמאל... הציונות האדומה לכל אורך שנות ה-20 וה-30 וגם עד מחצית מלחמת העולם השנייה, עד שבן גוריון הוציא בפעם הראשונה במסיבת עיתונאים במלון בילטמור בניו יורק, מנהטן, את המילים מדינה עברית בארץ ישראל, השמאל בכל הקונגרסים הציוניים עד הקונגרס של תש"ו-46 התנגד לכל ההצעות, בתחילה של הרוויזיוניסטים, אחר כך של מפלגת המדינה העברית, להכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל כמטרתה הסופית של היהדות. ואני ציטטתי את בן גוריון שאומר, מדינה יהודית בארץ ישראל פירושו של דבר שלטון של יהודים על ערבים, דבר שהדעת לא סובלת אותו, הוא לא יקום ולא יהיה. כן, ככה בן גוריון, אבי הציונות הגדול. דרך אגב, יש הרבה צטטים מעבר, ועוד משהו לגבי גירוש הערבים והפלמ"ח. אני שמעתי על הטענות שלך כלפי הפלמ"ח, אני יודע על הסזון, זה הדבר מאוד מכוער ולא נעים, אין ספק. אבל אני רוצה לך בפועל, למגינת ליבם, שמי שמינו את עצמם ליורשים הפוליטיים של הפלמ"ח, מי שגירש את הערבים ברובם בפועל זה הפלמ"ח, מי שגירש אותם בצפת זה הפלמ"ח. אני מסכים איתך שאותם ערבים... יגאל אלון תמיד נתן להם נתיב לבריחה לנסיגה. בלוד היה גירוש, סיפר לי פלמחניק, שהיה ויכוח גדול. בלוד היה גירוש, זה נכון, אבל בלוד בסך הכל... אבל בלוד בסך הכל היו 8,000 ערבים. בלוד היו בסך הכל 8,000 ערבים בתש"ח. לא, היו 30,000. אתה טועה, אבל לא חשוב. צר לי, אני חושב שמיצינו את השיחה האינטליגנטית בינינו, ואנחנו נעבור למאזין הבא, ואתה מוזמן לשוב ולהתקשר ולעלות לשידור. תודה לך.